יאללה, ממשיכים, שיעור שלישי, קצר ביותר. אז יש לנו 6 מיתרים בגיטרה. יש לנו בעצם את המיתר הראשון, אנחנו סופרים אותם מלמטה למעלה. ראשון למטה, הוא נקרא מיתר ראשון, מיתר שני, זה מיתר שלישי, רביעי, חמישי ושישי. הכי עליון הוא שישי. ובעצם השלושה העליונים, הרביעי, חמישי והשישי, הם נקראים מיתרי בס. זה הם כי יש להם צליל יותר נמוך, זה הקטע שלהם, הם נמוכים. ואלה השלושה מיתרים למטה הם יותר גבוהים. בעצם אנחנו מפיקים את הצליל על ידי זה שאנחנו בעצם מושכים פה את המיתרים עם יד הזאת, עם יד החזקה, ועם היד השמאלית היותר חלשה אנחנו פשוט לוחצים על המשבצות האלו שאתם רואים פה בעצם, כן? על זה אנחנו לוחצים, ויש פה מ-1 עד 12, על זה אנחנו נדבר, זה בעצם העניין.